שלום לכם נוודי תודעה אורבנית המרחפים מעל העיר היפה בעולם. היי. מה עיריית תל אביב יפו אם לא רחם של לוויה שמגינה על גוריה? יש פרויקט חדש של העירייה שעוזר לחבר בין עסקים מקומיים לתושבים. מכיוון שכאן רבותיי, קרטון ורוד פוגש את העל חושי ורוקד איתו לאור ירח. העסקים ישלחו לכם קופסאות עם ערכות מיוחדות. אור זהוב של קוסמים ושוליות מסתחרר פה בקופסה בכל מחיות גביים. ערכות שוות כמו קוקטיילים, מקרמה, בישול ואפילו קסמים. בסוף ביני לבין עצמי, כשאני חושב מה זה באמת לב אוהב, אני חושב שזו קופסה שנפתחת. מה שהוא אמר. חדש, הקופסה, כל יום הפתעה עד הבית מעסק מקומי. זה היה הכל ברור, נכון? כן, מעולה.